מלאה, ויהר בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ואז הם מפחדים, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחפו הקהל את כל סביבותינו כלחוק השור, וישלח מלאכים, שלחים אל בלעם בן באור פתורה אשר על הנהר לקרוא לו, עתה נחלך נהר לי את העם הזה, כי עצומו ממני, אולי יוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ. ידעתי את אשר תברך מברך, ואשר תאור יואר. שולח אנחנו בלק, ועתה לך נער עלי את העם הזה כי עצום ממני, אולי יוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ. אולי. למה? כי ידעתי את אשר תברך מברך, ואשר תאור יואר. לא מובן. את אשר תברך אולי מברך, ואשר תאור אולי יואר. ועתה לך נקב עלי את העם הזה, לך נער עלי את העם הזה. אם ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר, אז למה אולי יוכל נקה בו? אז ודאי נקה בו. אלא אם כן, אתה לא יודע אם הוא מקולל, אם הכללה שלך פועלת או לא פועלת. אם אתה לא יודע, אז נכון. אז למה הוא אמר כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר? זה ממה נפשך. שמעו פירוש מיוחד. רש"י מביא, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, איך ידעתי? על ידי מלחמת סיחון, שעזרתו להכות את מואב. זאת אומרת, בלק אומר לו, אני ידעתי שאתה עזרת לסיחון להכות את מואב. מואב, חשבון עיר מואב, חשבון הייתה עיר מבוצרת. רש"י מביא, בשם המדרש, שגם אם חשבון הייתה עיר מלאה יתושים, לא חיילים, לא אנשים, גם כן לא היו מצליחים לכבוש אותה. הייתה עיר מבצר, מי יכבוש אותה? סיחון לבד, גם אם היה גר במדבר, בלי שום חומה, מי היה יכול עליו? וכאן סיחון היה בחשבון. ועם ישראל הצליחו לכבוש את סיחון. בשביל זה בלק פחד. אבל בואו נחזור מחזרה. בלק אומר לו לבלעם, אני ראיתי שעזרת לסיחון להכות את מואב. מה הוא עזר להכות את מואב? הוא עזר להכות את מואב בגלל שהוא עשה מי שברך לסיחון, או שעשה מי שקילל למואב? מה הוא עשה? מי שברך או מי שקילל? שקילל. למה? אולי מי שברך לסיחון. אם הוא היה עושה מי שברך לסיחון, אז איך עם ישראל ניצחו את סיחון? מוכרח לומר שהוא קילל את מואב, הוא לא עשה מי שברך לסיחון. אם הוא היה עושה לסיחון מי שברך, אז איך עם ישראל ניצחו אותו? לפי השכל שלו, לפי ההבנה שלו. אז אומר לו בלק, אני יודע, ברור לי שאתה קיללת את מואב. קיללת את מואב, ובשביל זה סיחון הלך וכבש אותם. אז עכשיו אנחנו, בלק הרי הוא מלך למואב בעת ההיא. אז הוא, יש עליו כבר קללה של בלעם. כבר רובצת עליו קללה. אז הוא אומר לו, ואתה לך נער עלי את העם הזה. עכשיו, עם ישראל, לפי מה שהוא רוצה, אז הוא יקלל אותם. ומואב מקולל, ואז יהיה מקולל מקולל, זה מקולל וזה מקולל, הם פיטים, אז אולי יוכל נקבו ואגרשנו מן הארץ. כי אני ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. עכשיו, אם היית מברך את סיחון, ולא היית מקלל את מואב, עכשיו היית מקלל את עם ישראל, אני ודאי הייתי מצליח. אבל עכשיו שזה רק כללה למואב, אז אולי יוכל נקבו ואגרשנו מן הארץ. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. בלעם אומר להם... מדיין מואב וכבש את מדיין? מה קשורים זקני מדיין למואב? אז רש"י מביא בהתחלה, בגלל שהם בא מדיין על מואב להם, מיראתם של ישראל עשו שלום ביניהם. הם פחדו שעם ישראל עכשיו הולך וכובש את כל המדינות מסביב. אז אם אנחנו לא נעשה שלום בינינו, לא נהיה ביחד, אז אנחנו עלולים להיכבש מפניהם. שולח לו בלעם. ויקום בלעם בבוקר ויאמר לשרי בלק, לכו אל ארצכם, כי מעין השם לתתי להלוך עמכם. הקדוש ברוך הוא מעין לתתי להלוך עמכם. הוא מתהדר שהוא עושה רצון השם. ויקומו שרי מואב ויבואו אל בלעם, מעין בלעם הלוך עמנו. ויוסף עוד בלק, שולח עוד. ואז בלעם אומר להם, שבו נא בזה גם אתם, וידעה ויוסף השם מדבר עימי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם יקרא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה. בלעם, תמיד הוא
הוא תמיד חשב, מה? אני עושה רצון השם. לא אוכל לעבור את פי השם, לעשות קטנה או גדולה. ככה הוא תמיד אמר. למה אני אומר את זה? כתוב שכשהאתון רצה את רגלו, ואז הוא עיקה אותה שלוש פעמים. אז ויפתח השם את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי קטני זה שלוש רגלים? אומר רש"י, רמז לו, אתה מבקש לעקור אומה חוגגת שלוש רגלים בשנה? מה העניין? למה הוא אמר לו דווקא שלוש רגלים? למה היא לא אמרה לו, אתה מבקש לעקור אומה שמניחה תפילין, ששומרת שבת? מה העניין בשלוש רגלים? פירוש אחד אומרים, יש כמה פירושים לזה, פירוש אחד אומרים, המשנה אומרת באבות שעשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. ומעולם לא אמר אדם לחברו, צר לי המקום שעלים בירושלים. אז אמרה לו האתון, תראה עם ישראל, שם עומדים צפופים. ומעולם לא אמר אדם, צר לי המקום. אף אחד שם לא יגיד, אוף, צפוף לי פה. אתה פעם אחת קצת נלחץ לך את הרגל, כבר אתה משתולל, כבר אתה מתפרע, מכה אותי. על מה ולמה? אתה אין לך סיכוי. על אומה כזאת, תראה איך הם מתמודדים, עומדים צפופים, ואף אחד לא יגיד, צר לי המקום. זה, אתה מבקש לעקור אומה שחוגגת שלוש רגלים? ככה אומרים פירוש אחד. אבל אפשר לפרש עוד פירוש. הגמרא אומרת ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. מאיפה הגמרא לומדת את זה? גמרא בפסחים בדף ח', ממה שכתוב, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות בפני השם. כשעם ישראל עולים לרגל, אין לכם מה לפחד שיבוא מישהו וירצה לקחת לכם את הרכוש, הם הרי היו עוזבים את הבתים שלהם, עוזבים הכל, אף אחד, לא יחמוד איש את ארצך בעלותיך. מכאן הגמרא לומדת שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ממי שעולה לרגל. בלעם, הוא תמיד אמר, אני הולך לעשות רצון השם, ומעין השם תיתי להלוך עמכם. אמרה לו, כן, אם אתה עושה רצון השם, איך זה שאתה נדחקת הצידה, איך שאתה ניזוקת? להם מצווה אינם ניזוקים, מה קרה? ככה רמזה לו שם. ויאמר בלעם לאתון, כי התעללת בעילוי יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. ואז ויגל השם את עיני בלעם, וירא את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו. ויהי חרף השם, כתוב, ויהי חרף השם כי הולך הוא, ויהי חרף אלוקים כי הולך הוא. ויהי חרף אלוקים. כולם שואלים, איך ייתכן? ויהי חרף אלוקים כי הולך? אני לא מבין. לפני כן, ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר אלוהים, לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ויקום בלעם בבוקר, נו, וילך עם שרי מואב, ויהי חרף אלוהים כי הולך הוא. למה? אבל נתת לי, אתמול בלילה היית אצלי, אמרתי לי, קום לך איתם. אדם אמר, לא עם אמרו. אז יש את הפירוש הידוע שהגר"א אומר, הגאון מווילנה אומר, יש הבדל בין אם זה איתם לבין אם זה עימם. איתם, זה איתם, בשווה. עימם, איתם זה אתה הולך איתו, אבל הראש שלך והראש שלו זה לא אותו דבר. אתה יכול לחשוב משהו אחר, זה כמו שבן אדם עולה לאוטובוס, יש עוד 50 נוסעים, כל אחד הולך למקום אחר, אבל כולם נוסעים ביחד, נכון? אני נוסע איתו, אבל לא למקום אחד, כל אחד יש לו את הסידורים שלו. אבל בלעם כשהוא קם בבוקר, הוא הלך עם שרי מואב, ביחד, באותה כוונה, ללכת, לקלל, זה כבר לא לעשות רצון השם. זה ככה אומר הגאון מווילנה. רבי נשחי כותב שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קום לך איתם. אבל לא עם הרשעות שלו, אחרי שהוא ראה שכל כך ניתנה לו רשות ללכת לקלל, אז הוא אמר, אחרי שניתנה לו רשות, הצליף ככה באתון ורץ מהר, כדי מרוב השמחה שיש לו ללכת לקלל. גם קם מוקדם. קם מוקדם. לכן, ויהי חרף אלוהים כי הולך הוא. מה זה הוא? אבל רק הוא הולך, הם כולם מסביב. לא, איפה הם? הם שמה, מאחורה. הוא הולך לבד. לכן המלאך אמר לו, עכשיו, כשהוא נפגש עם המלאך, אז בלעם אומר לו, אם אתה רוצה, טוב, אני אחזור לבית. המלאך אומר לו, לא. ויאמר מלאך השם אל בלעם, לך עם האנשים. מה זה לך עם האנשים? אני איתם פה, מה זה לך עם האנשים? הוא אומר לו, לך. לא, לך עם האנשים. הוא פגש אותו לבד, הוא כבר מהר התקדם, הוא רץ. ברוב השמחה שהייתה לו, הנה עכשיו ניתנה לי רשות ללכת לקלל. ככה אומר רבי נשחי. מהרש קלוגר, רבי שלמה קלוגר, אומר פירוש מאוד מעניין. ויחר אף אלוהים כי הולכו. אף אלוקים זה מידת הדין. מידת הדין לא רצתה שבלעם ילך ויקלל את עם ישראל. למה? בגלל שאנחנו נקרא בהפטרה, עמי זכור נא מי עץ בלק מלך מואב, ומי ענה אותו בלעם בן בעור, מן הגלגל ועד השיטים, למען דעת צדקות השם. מה הצדקה אומרת הגמרא בברכות? מה הצדקה עשה השם באותו זמן?
שכל אותם בימים האלו שבלעם בא, הקדוש ברוך הוא לא כעס. יש זמנים שהקדוש ברוך הוא כועס, והזמן הזה בלעם היה יודע לכוון את הרגע הזה, אם היה עושה את הרגע הזה, היה הכללה שלו חלילה נתפסת, אבל הקדוש ברוך הוא לא כעס. אין זמן של חרון אף בימים האלו בכלל. מידת הדין לא רצתה שיהיה כזה דבר. אם בלעם הולך, אז נכון, הוא עלול לקלל את עם ישראל, אבל היא ידעה מידת הדין, שהקדוש ברוך הוא לא יכעס באותם הימים. אז יש אנשים שמגיע להם צ'פחות, מגיע להם לקבל כעס, ובאותם ימים היא יכולה לעשות להם את הדברים האלה, כי אין חרון אף לפני הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, ואי חרף אלוהים כי הולכו. אף אלוקים, מידת הדין הזאת, זה היה האחרון. למה הוא הולך? אני עכשיו מפסיד שאין כעס בעולם. טוב, בלעם מגיע. כתוב, מן הרם ינחני בלק מלך מואב מהררי קדם לכר אלי יעקב ולכה זוהמה ישראל. וישא ושלו, כתוב שכשבלעם הגיע וישת, איפה רשי מביא שכשהוא הסתכל אז ראה שאין פתחיהם מכוונים, ראה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. אז בפשטות פתחי האוהלים לא מכוונים זה כנגד זה, כל פתח מכוון בצד השני, ככה שיש להם, היו צנועים, אף אחד לא מסתכל, אף אחד לא משקיף לחלון של השני, מה שיש אצל השני לא מסתכל עליו. אבל ראיתי השנה פירוש מעניין, בלעם בא לקלל את עם ישראל. ידוע מה שהמדרש אומר בשיר השירים, שהקדוש ברוך הוא אמר, פיתחו לי פתח כחודו של מחט ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. המדרש אומר, כפתח שעגלות וקרונות נכנסות בו, פתח ענק. מה בן אדם עושה? קודח איזה חור, אפילו לא מילימטר, זה קטן, המחט הכי קטנה, תפתח פתח, וכנגד זה הקדוש ברוך הוא פותח לך פתח כפתחו של אולם. אתם רואים מה זה? על כל פסיעה, על כל מילימטר שבן אדם מתקדם, הקדוש ברוך הוא צועד כנגדו קילומטר, ואולי יותר. בלעם ראה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. הפתח שעם ישראל עושים, והפתח שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לא מכוון בכלל, זה בכלל מילי פרופורציה. בן אדם מתקדם קצת, הקדוש ברוך הוא פותח לו הרבה. אמר, אני רוצה לקלל אומה כזאת. אומה כזאת תצליח לקלל, שהפתחים בכלל לא מכוונים. תראה כמה האלוקים שלהם אוהב אותם. זה אני לא אצליח לקלל. הגמרא אומרת בברכות, לעולם ייכנס אדם לבית הכנסת שיעור שני פתחים. שואלת הגמרא, ייכנס שני פתחים. שואלת הגמרא, מה זה שני פתחים? מה, צריך להיכנס בשני פתחים? מה יעשה מי שפה? פה אין שני פתחים. אין שני, מה, אומרת הגמרא, לא, שיעור שני פתחים. שלא יישאר צמוד לדלת, זה נראה ככה, כאילו רק יגיעו את הקדיש האחרון, יגידו בגבור, והוא גם כן יברח. יברח, לא, תיכנס קצת יותר. אבל לפי הרמז, מה שאמרנו, בן אדם נכנס לבית הכנסת, אז הוא חושב, מה אני בבסלי, מה התפילה שלי? תפילה שלי שווה משהו? אומרים לו, תיכנס שיעור שני פתחים. תעשה חשבון, מה השיעור של הפתח שאתה צריך להתפלל? ומה השיעור שהפתח שהקדוש ברוך הוא יפתח לך? אתה תפתח רבע מילימטר, והקדוש ברוך הוא יפתח לך קילומטרים. ככה תיכנס להתפלל, התפילה שלך שווה. התפילה של יהודי שמתפלל לפני הקדוש ברוך הוא חשובה. אין חשיבות, אין חביבות לפני הקדוש ברוך הוא. כל יהודי באשר הוא, מה זה משנה כמה המעשים שלו וכמה משנה מה? הקדוש ברוך הוא אוהב את הבנים שלו. אבא אוהב את כל הילדים שלו. בלעם אומר, מה עקוב לא כבו אל? מה עקוב? מה עקוב, ראשי תיבות, מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו. מה עקוב לא כבו אל? עם ישראל, שנתקדשו במצוות שהקדוש ברוך הוא קיים, קידש אותם, מקיימים את המצוות, לא הצליח לקלל אותם. מה עקוב? לא כבו אל. אין, לא יעזור לי, הקללות לא יעזרו. ואז כל הקללות האלו נהפכו לברכות. סיפר לי אחי שבוע שעבר, שהרב אונגר סיפר, הוא אומר שאת הסיפור הזה סיפר לו האדמור מגוגו, יש אדמור, אדמור בארצות הברית, עכשיו נהיו כבר כמה אדמורים, אבל היה את האדמור שלמה מבובו, והוא סיפר, הוא קנה שס שהיה שייך למחותן של הפני יהושע, משהו לפני 250 שנה,
קראו לו מחותן רביריש, בריש זה היה השם שלו. הוא היה רביריש הזה, הרב, הוא היה מפורסם באותו דור. אתם מבינים לבד שהיה מחותן של הפני יהושע, הפני יהושע לא ייקח חוטב עצים או שואב מים. היה אנשים בת גדולים. אז רביריש הזה היה מפורסם מאוד, והיה לו שס, והאדמור מבובו קנה את השס של הפני יהושע. עברו עליו הרבה שנים, אבל לא יודע, השס הזה בטח נמצא אצל אחד הבנים או הנכדים, אצל אחד האדמורים בטח. באחד הכרכים, אז רשום שם, ככה האדמור מספר, אז רשום שם שאותו המחותן רביריש כתב בכתב ידו תירוץ על תוספות, יש שם קושייה על תוספות באחד הגיליונות, ויש שם תירוץ, והוא אומר, ותירוץ זה שמעתי מההרוג הקדוש בשם מטיבתא דרקיעא. ואז הוא מספר שם בכתב ידו את הסיפור, מעשה שהיה ככה היה. ואז הוא אומר, היה בעיירה שלהם, איפה שהוא היה גר, בריש, לא יודע איפה, הוא אמר לי את השם של העיירה, שכחתי. הוא היה גר באיזה עיירה? לא, באירופה, לא יודע איפה. כן. היה שם בעיירה שלהם איזה קצב שהיה איש רע מעללים. היה בן אדם שרשע, רשע גדול. לא יודע על מה שומר, יותר לא שומר מאשר שומר. אבל צריך את הפרנסה שלו. אז הוא היה מחזיק שוחט בקצבייה שלו. שוחט שהרב הסכים על ידו, שלא יהיה שום בעיות. הימים האלה היו ימים לפני חג השבועות. שחטו בהמה, והבהמה נמצאת טרפה. עכשיו מה, לא יהיה בשר לאנשים. אז הוא אמר לקצב, אמר לשוחט, הקצב אמר לשוחט, טוב, בוא נלך ניסע על העיר, נקנה עוד איזה פרה, תביא, נביא אותה לפה, נשחק. אמר לו, מה, עכשיו לפני חג השבועות, אין זמן וזה. אמר לו, אין, אני חייב, מה, אנשים יבואו, יקנו בשר, אין לי בשר לתת להם, זה טרף. אני חייב, אתה עכשיו בא איתי, לוקח אותו, טוב, הוא הסכים בעל כוחו, הלכו, לקחו עגלון, והם נוסעים ביחד, העגלון והקצב והשוחט. הם נוסעים לכיוון העיר כדי לקנות בהמה. באמצע הדרך, הוא היה רעב. הקצב הזה היה רעב. היה איתו פרוסה, והוא היה מקפיד על נטילת ידיים. כמה שהיה רשע גדול, אבל על נטילת ידיים לא היה מוותר. יהפך העולם, הוא צריך נטילת ידיים. עכשיו, באמצע הדרך, ביער, אין נטילת ידיים. אז אומר לו הקצב, על השוחט, טוב, תחכו לי פרגע, אני נכנס ליער. ילך יחפש איזה מעיין. אומר לו, אתה משוגע, מה אתה נכנס עכשיו ליער? זה סכנה, או חיות רעות, או שודדים. הצד השווה שבהם שאתה לא תחזור לעגלה לפה, זה מסוכן. תתאפק קצת, לא, אני רעב, שכל של קצב. אני רעב, אני חייב עכשיו לאכול. אז זה מסוכן. תעצרו פה, תחכו לי, אני נכנס ליער לחכות, לחפש מים. לא, אבל אדם משוגע, אין מה לעשות. איך תתווכח איתו? נכנס ליער, הוא אומר שאחרי כמה דקות הם מחכים לו, והם מפחדים שם, והם שמעו צעקה מקפיאת דם, והבינו שהוא נתפס שם אצל איזה שודדים. הם ברחו מהר, אמר לו, השוחט אמר לעגלון, מהר תברח לפני שגם אנחנו נהיה שם למאכל לעוף השמיים. הלכו מהר לעיר, הזעיקו עזרה, חזרו, מצאו אותו שהוא ללא רוח חיים. הבן אדם כבר גמור. טוב, ערב חג, יושב רביריש אצלו, יושב רביריש בבית שלו, כבר לבוש בגדי חג, יושב ולומד. ופתאום נכנס אצלו הקצב. אומר לו הקצב, רביריש, כאילו ראה את הקצב, אז הוא אומר לו, עכשיו אין לי זמן, עכשיו אני, אומר לו, הרב, יש לי שאלה דחופה. אומר לו, תדע לך, אני באתי עכשיו מישיבה של מעלה. הוא חשב שהוא מהטל בו, מה אתה משוגע עכשיו, אתה... הוא ידע מי זה הבן אדם. אז הוא לא האמין לו, אמר לו, די, תפסיק עכשיו, תן לי ללמוד לפני חג השבועות, אתה משגע אותי. אמר לו, לא, הרב, אני מדבר ברצינות, ואני יודע שקשה לך קושייה על תוספות עכשיו. אז הוא כבר הסתכל עליו בצורה אחרת. אז הוא שומע, מה יש לך להגיד? אז אמר לו, הרב, אני באתי עכשיו מישיבה של מעלה. וככה וככה סיפר לו את כל הסיפור. הוא אמר לו שהוא מקפיד על נטילת ידיים, ובאמצע הדרך הוא היה רעב, והלך, והרגו אותו. כשהוא הגיע לישיבה של מעלה, אז חלק אמרו, הסנגור אמר
הוא, זה נקרא שהוא נהרג על קידוש השם, כי הוא הלך לדבר מצווה. למה הוא הלך? הלך לחפש מים לנטילת ידיים. אם הוא הלך לנטילת, לחפש משהו לנטילת ידיים, לדבר מצווה, צריך להכניס אותו לגן עדן. תעזבו, זה לא חשוב עכשיו מה שהוא עשה, תכניס אותו לגן עדן. והקטגור אומר, מה פתאום? הוא הלך בשביל למלות את הבטן שלו, הוא היה רעי, הוא הלך למלות את הבטן, רק אסור לאכול, אז הוא הלך איתו לידיים, אבל... אז הוא אומר, הם באמת בישיבה של מעלה, לא מצאו עכשיו מי יכריע ביניהם. חלק אומרים ככה, חלק אומרים ככה. מי יכריע? אמרו שרמברי שיכריע. אז אמרו לו, רגע, אם אתה תרד למטה, הוא לא יאמין לך, כי עד שיגיעו ויתפרסם הדבר וזה, אז אמרו לו, טוב, חכה רגע, אנחנו עכשיו יודעים, הוא למטה עסוק באיזה תוספות שמאוד קשה לו. אנחנו נלמד, הם לימדו אותו את השאלה, לימדו אותו תירוץ, אמרו לו, תגיד לו תירוץ ככה וככה, ואז הוא יאמין לך שאתה באמת נפטרת, ואז תשאל אותו הרב, נו, מה אתה אומר? מחכים לפסק. ואז הוא אמר את התירוץ לרברי, שאמר לו, מה התירוץ על התוספות? אז הרברי שאמר, הבן אדם הזה, כל החיים שלו יודע, ראש של פרה, זה מה שיש לו, ראש של שור וראש של פרה. מאיפה לא לדעת, קושייה על תוספות ותירוץ על, על התוספות, מה שאני פה משובר את הראש, כנראה זה באמת נכון. ואז הוא פסק שיש לו דין, שהוא הלך לדבר מצווה, וזה מגיע לו גן עדן להיכנס. ובכל זה תירץ לי ההרוג הקדוש. ככה הוא סיים. תראו מה זה, מה יקוב? לא כבו אל. אין כללה, אין יהודי שהוא מקולל. יש אדם שמדקדק מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו. יהודי, מה שעשה, אבל קיים מצווה אחת. ומסר את השאר למצווה הזאת, אז המצווה הזאת מקדימה אותו והולכת לפניו, ונוחש בשביל אחרי העולם הבא. זה האדם ייקח לעצמו. אדם צריך להתחזק בהרבה דברים. אבל לפחות דבר קטן, דבר אחד, פתח, כחודו של מחת, קדוש ברוך הוא פותח כנגד זה הרבה פתחים, הרבה ישועות, נזכה בעזרת השם לכל הטובות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אמן ואמן, שאומר, צריך קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.